יכול להחזיק לך שעה וחצי עכשיו? בדיוק. כן. עם כל איזה רבע שעה לבדוק. מעולה. טוב, חברים, אז הגענו לחלק השני של איך מריצים ליד, שזה החלק הכי חשוב בעצם, אחרי שהרצנו את הליד, זה בעצם שלב הסגירה. כל הרעיון בשלב הסגירה, זה שאם הליד היה טוב, אם הליד היה ברמה גבוהה, וכל המהלך של הליד, הצלחתם לקלף את השכבות של הלקוח, one by one by one, לאט לאט, הפכתם אותו לחמאה, שלב הסגירה אמור להיות פשוט. נותנים מחיר, הלקוח אמור או ישר להגיד כן, או אולי איזו הנחה קטנה, ואז כבר להגיד כן. זה הכי אידיאלי, כן? יקרו מצבים, אבל שאנחנו נצטרך לעמוד 5-6 פעמים מולו. לעמוד 5-6 פעמים מולו, זה בערך איזה שעה וחצי כבר שעתיים בתוך הסגירה עצמה. כמו שדניאל ואמיר היו לפני כמה ימים, ליד של 6 שעות, ובסופו של דבר הם סוגרים. סתם שתדעו סטטיסטיקה, 72% מהסלזמנים. Don't ask for the order. מה זה אומר don't ask for the order? אפילו לא מבקשים את החתימה. אפילו לא מנסים לסגור. זה בכללי, בעולם הסלזמניות. באזור ה... לא יודע, עוד מגיע עוד כמה אחוזים, אבל אני מדבר איתכם על 3% מהסלזמנים, מחכים עד ללוח חמישי. X מספר 5. רק 3% מהסלזמנים. פסיכולוגית וסטטיסטית, 80% מהטרנזקציות בעולם, בכל דבר, קורות אחרי הלא השלישי. זה אומר שבערך פה איזה 90% מהסלזמנים לא מצליחים לסגור. ו-80% מהעסקאות נסגרות כאן. ו-10% של הסלזמנים הכי חזקים שיש. אנחנו נהיה פה, שם אנחנו נהיה. להגיע ללא חמישי זה לוקח המון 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 עבודה, המון עבודה. וכשאני עושה ליד, אז אני עושה לי ככה 5 קווים, ואז ריבוע כזה, וכל פעם שהם אומרים לי לא, אני מסמן את הלא ב-V, אני רושם פה תמיד $200 ליד, זוכרים שסיפרתי לכם בפעם הראשונה? ואז זה אומר בעצם, שאחרי הלא הראשון קיבלתי $200, איזה כיף, יאללה, בואי ננסה לקבל עוד $200. אבל בין $200 הזה ל-$200 הזה, זה לא כי הוא רוצה לסגור, לא, רוצה לסגור, לא, רוצה לסגור, לא, לא, לא עושים את זה 5 פעמים ככה, יש דרך בין לא ללא, ואנחנו היום נדבר על איך עוברים לא ולא ולא, ומה עושים במהלך הסגירה. אז תבינו את המספרים המטורפים. אם אתם פה, זה לא מעניין. צאו מהעסק, לכו תעבדו במקדונלדס. אם אתם פה, הגעתם לביזנס הנכון. אתם תמיד רוצים להיות פה. תמיד רוצים לעשות את זה בצורה הזאת. ואנחנו המיוחדים שנגיע לשם. אז בעיקרון, זה אמור להיות חלק אם הכל עובד בסדר, אבל לא תמיד, לא תמיד זה עובד. אז אנחנו חוזרים אתמול לשלב נתינת המחיר, שאמרנו, תמיד עושים אותו בישיבה, יושבים עם הלקוח, לשני ההורים, בנחת, רגוע, בשקט, מפרטים המון, שוב, המון על המוצר, בשביל להעלות value, נכון? בגובה העיניים ככה, מנפחים את המוצר, מנסים לתפוס את כל העבודות, את כל המוצרים ביחד, ונותנים 3 מחירים. רגוע, בנחת, בחיוך, נותן את המחיר, מחייך, בנחת, ושותק. הראשון שמדבר מפסיד, אני בטוח ששמעתם את זה הרבה פעמים. למה אני בעצם נותן 3 מחירים? דיברנו על זה גם אתמול, אבל אני רוצה לתת לכם עוד איזה אספקט אחד, למה אני נותן 3 מחירים. הסיבה הראשונה זה כמובן באמת להסיט אותה מאו כן או לא לאיזה, נכון? זה הסיבה הראשונה. הסיבה השנייה זה כשאני נותן פה את המחיר הכי נמוך,
ופה אני נותן את המחיר הבינוני, ופה אני נותן את המחיר הגבוה, הם תמיד ירצו את, את האופציה הכי טובה. אבל הם תמיד באופשהו בתת מודע שלהם ירצו כנראה במחיר הכי נמוך. אז מה שאני עושה, לאט לאט במהלך הסגירה, לאט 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 לאט, אני נותן להם את הבנפיץ של המחיר הגבוה, אבל לאט לאט אני מגיע איתם למחיר הנמוך, פחות או יותר, זה המחיר שאני בעצם כבר רוצה לסגור אותו. בין לפה לפה אני רוצה לסגור אותם במחיר, הם לא ירגישו טוב אם תסגור אותם פה או, פה, או בין פה לפה, אתה רוצה להראות להם שאתה בין פה לפה, אז פה צריך לתת מחיר מאוד גבוה. להגיע לכאן, עבודה של איזה שעה כמעט, אבל בסופו של דבר הם צריכים להרגיש שהם קיבלו את הכי טוב במחיר הכי זול. כשאתם נותנים להם שלוש אופציות, זה מבטא להם במוח את הרצון לראות עוד estimates. תחשבו על זה. יש להם אופציה של גג זול, הונדה, יש להם אופציה של גג סבבה, לקסוס, ויש להם אופציה של מרצדס. עכשיו תבחר איפה אתה רוצה להיות. Make sense? הגיוני? מעולה. כשעושים את השלב נתינת המחיר, בגדול אתם צריכים לצפות לכן מהלקוח. זה האדיטוד שאתם צריכים להגיע אליו בקלוזינג. אתם צריכים, אתם יודעים שהלקוח עומד לסגור איתכם. ואתם כבר עם החוזה בחוץ, עשיתם כבר מעבר על החברה, הצגתי להם את החברה, אתם יכולים להציג את זה מהפולדר הזה. החוזה עם עט צריך להיות כבר פה בחוץ, שהם יתרגלו למראה של החוזה עם העט. עוד פעם, פסיכולוגיה, אנחנו כל הזמן מדברים על פסיכולוגיה של מכירה. תשימו לב כמה דברים קטנים אני מלמד אתכם בשלושה ימים האלה, שכל פרט הכי קטן בונה עוד חלק של הפאזל ועוד חלק של הפאזל, ואלף חתיכות של פאזל, בסוף מרכיבים את כל הפאזל. זה בסוף הולך להיות מה שהם יתרגלו לראות. אז הם צריכים להתרגל לזה, לא להתרגש, החוזה צריך להיות בחוץ. ובגדול, אתם צריכים לצאת בגישה של אין עוד ליד היום. זה הליד הראשון שתקבלו והאחרון שתקבלו. מכאן אתם יוצאים עם חוזה. לא יעזור כלום. תמצאו את הדרך איך לצאת מכאן עם חוזה. אז בואו נתחיל לדבר על על הסגירה עצמה, על מה עושים בסגירה עצמה. דרך אגב, זוכרים את הטרמומטר שהיה לנו פה? אז אנחנו פחות או יותר עכשיו כבר בשלב ה-70%, 70 מעלות. יש לנו עוד 30 מעלות בשביל לגרום להם לחתום על חוזה. אבל תראו איך זה נבנה פה, זה כבר, כבר יפה. עכשיו, בואו נדבר על איך מריצים את הליד עצמו. אז נתנו להם מחיר, ומן הסתם, אני מצפה שהם יגידו כן, אבל יש מצב שהם יגידו גם לא. המנגנון של בן אדם באופן טבעי, זה שהם יגידו לעצמם, אוקיי, אני חייב להגיד לא פעם אחת, להגן על עצמי, let me think about it, let me talk about it with my wife, all this thing, and, ובסוף הם צריכים להגיד כן אחרי יום יומיים. ואנחנו רוצים, זוכרים את החלק השני של הטרמומטר, לעבוד על urgency. אז כשהם אומרים, אני יכול למחוק? אוקיי. Okay. כשהם אומרים let me think about it, מה אנחנו עונים להם? למה no problem? להוריד לחץ, להוריד החיילים. בשלב שאחרי שנתנו את המחיר, הם חוזרים קצת למגננה. כשהם חוזרים למגננה, אנחנו רוצים להוריד להם את החיילים. כשאתה אומר להם no problem, אז הם כזה, אוקיי, אז הוא זורם איתי בראש שלי. מתחילים להוריד להם קצת את החיילים. עכשיו, אתם חייבים להיות מאוד מכוונים. מאוד מכוונים בסגירה, כי כשאתם בשלב הסגירה, אתם צריכים לקלוט כל פרט הכי קטן של הלקוח, כולל סימני גוף, כולל אפילו לא יודע מה, ריצות בעיניים, כל דבר קטן שיגרום לכם כאילו לתפוס אותו בפינה שאיפה שתעזור לו לסגור. אז אחרי שעשינו את זה, אתם אומרים no problem, וכאן מתחיל הרגע שאנחנו מתחילים עוד ליד עכשיו, וזה הליד של הסגירה. אז יש לו פרוטוקול. הפרוטוקול הוא אמרו לך לא, אתה קונה זמן. אמרו לך לא, אתה קונה זמן. אמרו לך לא, אתה קונה זמן, ועכשיו אנחנו מדברים על איך אנחנו קונים זמן. זמן בבית שווה מכירה. ככל שאתם תהיו יותר זמן בבית, ככה הסיכויים למכור יותר גדולים. גם שהלקוח אומר לכם לא, אני לא רוצה שתגידו לעצמכם בראש עם pre-judgment, הוא לא יקנה היום. הוא מתרגל אלינו.
הוא מתרגל לא רק אלינו, הוא מתרגל למחיר. בן אדם שיושב לו מחיר בראש במשך רבע שעה, בסוף מתרגל למחיר. וזה מה שאתם רוצים להביא אותו, שרבע שעה אחרי שנתתם את המחיר, אתם עדיין בבית יושבים, מדברים, מעבירים נושא, גורמים לבן אדם להיפתח אליכם, לצחוק, מגדילים את הרפור, מתחברים אליו שוב, מדברים על אשתו, נותנים לו עוד מחמאה, כאילו מדברים על אשתו, זה לא היה דוגמה טובה, אבל מדברים על דברים שהוא אוהב לעשות, ובזמן הזה יש לכם כמה אופציות. אז אחד האופציות זה קודם כל לדבר עליו או עליהם ולהגדיל את הרפור, את ההתחברות ביניכם, וגם ככה זה מוריד לו את החיילים, ובכלל אתם יוצאים מהעסק, לא קשור, בינתיים הוא מתחיל להקל את המחיר במוח שלו. אחד הדברים השניים שאתם יכולים לעשות זה להתחיל להגדיל את ה-value של העבודה, ואנחנו נדבר על מה אפשר לדבר בשביל להגדיל את ה-value של העבודה, אבל בגדול זה יהיה כמה מישורים. המישור הוא product, company ו-myself, me. שלושת הדברים האלה הוא חייב לאהוב. אם הוא לא אוהב את המשולש הזה, הוא לא יקנה. אז הוא חייב לאהוב את כל זה, וברגע שהוא אומר, אוקיי, let me think about it, אז מחייכים ובשלווה ורגוע, אומרים לו, ברור, no problem. ואז מתחיל המריחה הראשונה. אז המריחה הראשונה, אחרי שנתת מחיר, ניפחת, פירטת בשיא הביטחון, אתה לא מראה להם שהם קרייזי, והם, אל תיתן להראות לך שאתה קרייזי עם המחיר, כי ניפחת את העבודה, זה המון value, הרבה, פעם אחת כאילו, נשבע לכם, הייתי עוד פעם בליד עם דילן, בא לנו לקוח, שנתתי לו 10,000 על גרס, עלה לנו 2,500 דולר, אז הוא אומר לי, וואו, the price is too high. אמרתי לו, the price is too high? ואז הוא עכשיו צריך להתגונן. כאילו, כשהוא אומר לי, the price is too high, הפכתי את זה אליו, the price is too high? ופתאום הוא צריך להסביר, לא, no, I mean like, yeah, I know you do a lot of job, a lot of work, and it's equality, הוא פתאום מתחיל לשכנע את עצמו. הפכתי את זה אליו, ממשפט, חזרתי על משפט. חתם. די. אבל, תשאל את אבל. קש. אתם רגע, זה מטורף, הפסיכולוגיה של זה מטורף, אבל anyway, בואו נדבר רגע על איך עושים את זה. אז אתם נותנים את המחיר, אוקיי, let me think about it, no problem, מחייך. עכשיו מתחיל, זה קודם כל זה צריך לצאת לכם מאוזן, ניכנס מאוזן ימין, לצאת מאוזן שמאל, תצפו למכור, אבל תדעו שבדרך יבוא הלא הראשון, אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב, הלא הראשון, איך אתם מקבלים אותו, כי הלקוח קורא אתכם בלא הראשון, ואם אתם נכנסים ללחץ בלא הראשון, הוא גם נכנס ללחץ. כשהייתי סלזמן יותר צעיר, הייתי באיזה ליד אחד, ואחרי שהוא אמר לי לא, אני זוכר שהתחלתי קצת לנשום, להתרגש, קצת נשמתי טיפה בכבדות, מהתרגשות, לא התכוונתי. והלקוח מסתכל עליי ואומר לי, פתאום נמחק לו החיוך מהפנים, הוא אומר לי, why are you so upset? אמרתי, I'm not upset, והייתי upset, בתת מודע, לא ידעתי שאני upset, והוא קרא את זה עליי. איזה רמה מטורפת הם מנתחים אתכם. אתם צריכים כל הזמן להרגיע אותו, זוכים, הנשימות וזה, אתם מובילים אותו. כשאתם רגועים, גם הוא רגוע. אני הייתי בסגירות שראיתי את אורן סוגר אולי 3-4 שעות סגירה. באמת, אני נפלתי מהכיסא. ואני באתי עם פריג'אג', אמרתי, הם בחיים לא קונים היום. אני לא האמנתי איך הוא החתים אותם. כמה פעמים. זה לא יאמן כמה שזה עובד. אז אחרי שאומרים לכם, לא פעם אחת, אוקיי? No problem, בשלווה, בחיוך, this is the estimate, I will be happy if it's gonna, we get the opportunity to work together, okay? ואז אתה מתחיל ככה, אתה יודע, למוח, like you guys choose your contractor, we choose our own clients, thank God we got to the point that today we're very busy, we can, you know, we can also choose our own clients, you guys seem like a great couple that we would be very happy to work with, אתם נותנים להם מחמאה על הדרך, but you know, whenever you get a chance, you know, we're busy, thank God, so you know, הכי קול. עכשיו פה מתחיל השלב של הצל, להתחיל למשוך אותם אלינו, נכון? מה שאני לא עשיתי עם היפנים זה כי לא היה לי זמן, תיחב למהר שם, וזה הסגירה הכי גרועה שאתה יכול לעשות, אבל מנסים לעשות מה שאפשר. אתם צריכים להבין שבאמת
אין לנו עוד ליד היום. זה הליד היחיד שיהיה לכם היום, ואתם עכשיו חניתם בבית הזה, עד ש... אני לא אוהב להגיד את המילה מחירה או משטרה, אבל עד שמעיפים אתכם מהבית או יוצאים עם חוזה, בצורה מאוד נעימה. אז אתם מסבירים להם, אנחנו באמת בכיף. רבע שעה אתם צריכים למרוח, פחות או יותר רבע שעה 20 דקות, עד שאתם עושים את הלופ הראשון. עכשיו, מה זה הלופ הראשון? פחות או יותר, רגע, אתם יודעים מה? לפני שאנחנו עושים את הלופ הראשון, צריכים להמשיך להוריד להם את החיילים, מקפלים טיפה את, את הציוד, סוגרים קצת את הקלסר, מראים להם ש... יאללה, כאילו זה... עכשיו המטרה שלכם זה שכל החיילים שיושבים להם פה על הכתפיים ושומרים עליהם, ירדו. ינוחו, ירדו. בוקר טוב. אמרתי גם לחבר'ה, אני אגיד את זה גם לך, דניאל, אל תיקח את זה באופן אישי, אבל מי שמאחר בטרנינג הבא שלא יבוא. בכלל. בסדר, זה עניין של כבר, כאילו, מעבר לאיחור. זה כבר עניין של משמעת. לא מנסה לחנך אותך חס וחלילה, אבל אם כולם יכולים להגיע בזמן, אז אני מאמין שכולם יכולים להגיע בזמן. אוקיי, אז אחרי שהורדנו קצת את החיילים, בואו נתקדם, תסתכלו עליי. אחרי שהורדנו קצת את החיילים, אנחנו ככה מתחילים לתת טיפה, ככה זוכרים את הטסט קלוז, את הטסט קוושטן, מתחילים לתת טיפה פה גז, אחרי איזה 5-10 דקות. תראו, אנחנו יכולים... מה? תרשום לנו. אוקיי, אז נתנו מחיר, חיוך, נתנו לנו לא, לא, ראשון, 3, אין בעיה, מריחה, פלוס התחברות, פלוס כל הדברים, הורדת חיילים נקרא לזה ככה, פלוס הרמת הוואליו. 5, טסט, נותן טיפה גז. פה השלב שאתם משתמשים בפניית התרגיל שבנינו ביום, במהלך הליד, ואתם אומרים להם, it would be actually a good opportunity if we use that other crew, you know, that works in your ball industry. It's actually Juan's crew, it's a good crew. We can put you in the schedule this week even if you want. We're backed up, but actually if they jump in from this job, we can put you on the schedule for this week even. ואז אתם בודקים אותם. אם הם כזה, אתם יודעים, לא כזה מתנגדים, אז אולי אפשר, יש פה מקום להנחה קטנה ולגמור. אם עדיין כזה לא... לא, we never gonna close today, no matter what. No, of course, absolutely, חוזרים בחזרה לפה. כל הזמן. אחרי רבע שעה 20 דקות, אחרי שמרחתם קצת שוב, מרחנו והעלינו value והגדלנו רפור. פה, פחות או יותר הם כבר מבינים שאתם באים לעשות ביזנס. בשלב של הנותן טיפה גז הם מתחילים להבין שאתם כבר באתם לעשות ביזנס. אוקיי? אתם לא באים לשחק, אתם באתם לעשות ביזנס. שלב הבא, אחרי רבע שעה 20 דקות, בואו נגיד כל זה בערך רבע שעה 20 דקות, 20 דקות, נותנים ללקוח להקל את המחיר. עכשיו המחיר כבר מוכר לו בראש. עכשיו אתם צריכים לוודא שפה ירדו לו שוב החיילים. ירדו, כי פה החיילים יעלו, יעלו החיילים. פה ירדו החיילים, עוד פעם להוריד לו את החיילים, אוקיי? הוא צריך לבוא אליכם לשלב הבא, טיפה פתוח, פחות מתגונן, אוקיי? שלב הבא, זה השלב שאני הכי אוהב בעולם, זה מנג'ר קול, אוקיי? מנג'ר קול, מנג'ר קול זה השלב הכי כיפי בליד, זה השלב של התיאטרון, אוקיי? מנג'ר קול עושים בצורה הזאת. אנחנו יושבים כזה מול הלקוח, ככה. Yeah, of course, you know.
whenever you guys are available, just, you know, call the company, they're going to send you somebody. דברים וזה וזה, ואז אתה מערר עם עצמך, אתה ככה מתחיל כזה... You know? Let me check something. I want to check something. ואתה לא אומר לו, let me see what I can do for you, כי אז אתה כבר שקוף שאתה הולך להביא לו את ההנחה. אתה רוצה לבדוק, משהו, יש לך איזה רעיון עובר לך בראש, אוקיי? אז אתה כזה... Let me check something. One second. ואז אתה קם. פה אני רוצה שאתם תרימו את האנרגיות שוב. פה קמים ומתחילים להראות ללקוח שאתם והוא נלחמים ביחד עם האונר לטובתו. אתם והוא נגד האונר. אוקיי? אתם ביחד, one team. ואז אתה מתקשר ואתה אומר, אורן, היי, אורן, are you available? תעשו את זה קשה, שיהיה לכם קשה. No, listen, I need you for a minute. Yeah, if you can just give me a minute, I know you're busy. Just one minute from your time. Yeah, listen, I'm here with Carl and Heather on Riverside Street. Yes, it's right next to Figueroa Street. Yeah, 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 next to Juan's job. Yeah, like a mile and a half. Yeah, that's the one. Yeah, so we're talking about doing, ואז אתם מתחילים לנפח שוב. We were talking about the bathroom, and yes, we need to do the demolition, we need to do the framing and the waterproofing, and then next to the waterproofing, we need to relocate the vanity, and then we need to relocate the toilet and do floating cement. They want to do big tiles, so we're going to do for them big tile, everything level up. Doing the עוד פעם, אתם חוזרים על הליד, אתם חוזרים על הליד. הבן אדם... אתם מזכירים לו כמה אתם עושים בשיחה ואתם ממשיכים לדבר ככה. You know, and אורן, I was thinking about something, ואתם מראים לאורן שלא נעים לו, שלא נעים לכם לבקש את הטובה הזאת, אבל קוסומו, אתם רוצים את הטובה של הלקוח. I had a thought coming in my mind. You know, since you're already doing the job in Figueroa Street, you know, these clients are ready to go, they're happy, you know, they like the product, they like everything. You know, is there anything that, you know, might be happening here, might be possible to do here in the house? Yeah, because I know you use the floating cement for Figueroa job, but do you think we still have the some of the tile left in the warehouse? Oh, no? Okay. מה עשיתי להם שאמרתי עכשיו, או נו? מה עשיתי? פיצצת להם את כל הציפיות. פיצצתי להם את הציפיות. מה אני עושה להם? How to get, נכון? No, oh my god. If it would be here, it would be the perfect scenario for me right now. No, it doesn't matter right now. You know, it's already, you know, too late. I had a big expectation for them. I wish I would talk to you about it before. Yeah. I'm sorry about this. I'm sorry. Sorry to bother you. I mean, you know, if you can, that's going to help me a lot because, you know, in the end of the day, they want to do the job. They're a great couple. This is something that, you know, I see myself working with them here. I mean, if you can do that's going to help. You know, I'll take everything you're going to give, you know, that's... We want to do everything we can do for them. מורחים, שיחה שלוש דקות. לא מתביישים, שיחה שלוש דקות. Oh, this way? Oh, okay. Yeah, can you do that for me? Look, you know me already. You know me, I'm here in the company 14 years. I don't ask from you a lot of favors, you know, but if I call you and ask for a favor, Exactly. Oren, if you would be here, I would kiss you in the mouth. Thank you, sir. Thank you. All right. Take care. All right. Take care. Thank you, sir. Okay. ותראו כמה אנרגיות אני בא פתאום. Okay, guys. I have great news for you. I actually wasn't expecting that, but I have good news for you. We can do it this way. נגיד נתתם למחיר, כשאתם נותנים את המחיר דרך אגב,
אם אני נותן את המחיר 35,000, אני רוצה למכור אותו 35,880. למה הם רואים את זה, אבל בעצם אני כבר כמעט מוכר את זה ב-36,000. מבינים? ברור? אוקיי, אבל ואז את ההנחה, מה שאני עושה, אני נותן להם הנחה, במקום של 1,880, נגיד אני נותן להם הנחה של 2,000 דולר. 2,000 דולר, הם רואים הנחה גדולה. לכתוב את ההנחה, לכתוב כמה הם מקבלים, ולהראות להם שזה יוצא 33,880. אומר להם, אוקיי, גייס, we can do it this way. Congratulations. We're able to use the material that Jonathan was supposed to use in the factory, but you know, he puts his hand on it, so we have to grab it. We have to grab it from his hands, and if we act fast and smart enough, we can take the advantage of this opportunity. תראו איזה מילים אני משתמש. We can take an advantage of this opportunity and do the work without compromising anything on quality, labor, and material, and we're gonna do it to perfection. מחייכים. סותמים את הפה שלכם, מחייכים ועומדים ככה. תסתכלו עליי, מחייכים ועומדים ככה. I'm gonna fill in the order. What's your initial? כי אתם יודעים את השם והשם משפחה. ואתם מחכים שניתנו לכם את האינישל. מידל אינישל. מידל אינישל. זה קלוזינג. זה משפט טוב. זה האינישל. ככה אתה תופס. What's your middle initial? אתה לא אומר לו, let's do the work. שמעת? אתה לא אומר לו, let's do the work. אתה מסתכל עליו עם היד על החוזה, עם העת. No, what's your middle initial? עם חיוך, תראו איך אני מתלהב. אני שמח בשבילהם. איזה כיף. 50% שיגידו לכם let's go, או שיתנו לכם עוד M, או D, או F, או whatever. יש פה מחירה. בדרך כלל מה שיקרה הם כזה, ישתקו שנייה, יסתכלו אחד על השני, האישה בדרך כלל תתחיל להוציא ראשונה את החיוך המטומטם, ואז הם יעשו, you wanna do it? Alright, let's do it. כשהם עושים את זה, congratulations guys, תרימו אותם לאוויר, כאילו איזה כיף עכשיו חתמנו. ככה עושים את זה. וזה הלופ הראשון. אתם תמיד יוצאים מנקודת הנחה שהם הולכים לסגור. שכח להחזיר לי את העת. כך. עד כאן שאלות. לא. אוקיי. יפה. ממשיכים. בדרך כלל גם אפילו הייתי... טוב, נעשה את זה בלופ השני. כאן, עכשיו, מתחיל הקטע של... אם הם יגידו לך שהם... We still need to think about it. אתה אומר להם, אוקיי, sure. I mean, of course. I understand. כל הזמן, אני מבין. כאילו, אני מבין, I understand. ואתה מושך זמן, מראה להם שאתה לא לחוץ, או לא לוחץ אותם. מה עושים עכשיו? איפה אנחנו חוזרים? לכאן. אבל עכשיו זה כבר לא שני, נכון? כי נתנו לנו כבר לא אחד, ונתנו לנו לא שני. אנחנו, יש לנו כבר 400 דולר, נכון? זה כיף, נצא לנו עם איזה 1,500 דולר, וקומישן מהעבודה שתיסגר. מראה להם עוד פעם שאתה לא לחוץ על זה, ואז אתה מוריד חיילים. על מה אנחנו יכולים עכשיו? עכשיו זה השלב בעצם להרים את הווליו, אוקיי? על מה אנחנו יכולים להרים את הווליו? בואו נדבר על איך מרימים את הווליו. חיילים זה שכשאתה בא ללקוח והוא מתחיל להתגונן, זה כמו חומה שהוא שם, אז יש לו פה כאילו חיילים על הכתפיים מגינים עליו. זה הגנה שלו. הגנה, זה כאילו סתם, אתה יודע, משפט כזה שהמצאתי. לא אני המצאתי אותו, אבל מישהו גאון המציא אותו. אז על מה אני יכול למשוך זמן, אוקיי? יש כמה דברים, בואו נתחיל לדבר על הדבר הראשון. אפשר למחוק?
בוא נשים את זה, רגע, בוא נשתמש בזה. אוקיי, אז בוא נדבר על... על מה אפשר להרים את הוואליו, להרים וואליו. אוקיי, דבר ראשון, מראים להם עבודות שעשינו. נכון? אתם מתחילים עכשיו לדפדף בטלפון. תראי, גברת, עשיתי גם כזה, בואי תראי איזה סטייל יפה של בטרום, בואי תראי איזה זה. נכון? להראות עבודות. שעשינו. על מה אפשר עוד למשוך זמן? מראים להם סמפלים. את יודעת, לא דיברנו, אתה זוכר שהיינו בלוד בנורת הוליווד והוצאתי להם את כל הטראק שלי הביתה? אחרי המחיר, לא, נכון? כן. זה היה אחרי המחיר. נתתי להם מחיר, הוא לי כן, בואו נחשוב על זה. זרקתי אותו בכלל הצידה, אנחנו נדבר על חומרים, להראות סמפלים. זה מגדיל את הרפור המקצועי ביניכם וגם מראה להם יותר שאכפת לך. מה לא, כבר נתנו מחיר, מה הוא צריך עכשיו להתחיל לראות לנו סמפלים? אבל מראים להם שאכפת, אתה מראה להם, וזה גם מראים את הוואליו של המוצר בינינו, כי וואלה, הרצפה הזאת נראית טוב, חבל על הזמן. אז את זה אני כן רוצה, אתם מדליק אותם עוד פעם. דבר שלישי, אתם יכולים להציג ולדבר על הצוות שיעשה את העבודה, ואני כל הזמן עושה את זה. או, Caesar crew, I'm telling you guys, when he's working on our jobs, I sleep at night. He send me pictures and he take care of the job. I know my job is to go there and I go to visit my jobs, but when he's on top of jobs, he's the foreman. When I come, I just come to drink coffee with him. Honestly, you know, he's on top of everything, cleans everything very good. Then he put ram boards. He can easily put, you know, the red paper, but he puts the heavy stuff to protect your floor. And he's doing the things the right way, and he doesn't cheap on material, cheap on labor. ואתם מדברים, וואלק, אתם יכולים לדבר רק על זה עכשיו עוד שעתיים. רק על הצוות עצמו, איזה צוות איכותי. We chase after him for 8 years to come and work for us. מלא דברים אפשר לדבר על הצוות. זה הדבר העוד אחד בקשר למוצר, זה מה יוצא להם מהמוצר הזה. נכון? זה להראות value של מוצר, להרים value של מוצר. מה יוצא להם על העבודה הזאת? וזה בעצם נגיד, אוקיי, so we're gonna use this tile floor is a wood look tile, it's very sturdy because you guys have the dogs, so the dogs cannot scratch the floor. כל מיני דברים כאלה קטנים ולהראות להם איך עושים את זה. אוקיי? זה לגבי המוצר. מה עוד אפשר להרים את הvalue, זוכרים? היה לנו משולש. משולש. מה עשינו במשולש? עוד על מי? בקומפני. יופי, בואו נדבר על הקומפני, בסדר? בקומפני אפשר לבדוק CSLB. כשנכנסים לאתר של ה-CSLB, אתם מראים להם, זה בדרך כלל גם אחרי שהם קיבלו אסטימט, הם מכירים לנו שיש לכם שמות של עוד אסטימטורים שיש להם, כאילו, שבאים לעשות את העבודה, אתם נכנסים לאתר של CSLB, you know, just to let you know, וזה כמובן לא כאילו, אתם עושים את זה תוך כדי השיחה, אבל אתם נכנסים ל-license number של CLO, for example, ואז אתם מראים לה, הנה, you see, ma'am, we have the plumbing and the general that is exactly perfect for your kitchen. We're not going to sub out for just a job that somebody, a plumber, will come and will do. We have our own license. ואתם מספרים לסיפור שפעם עשיתם עבודה להתר, והיה שם קונטרקטור אחר שעשה לה את הבטרום, ובגלל שהפלאמר שלו לא היה license, אז שהיה לה ליק בסינק, אז they didn't want to come back, and you were already there doing the plumbing in the kitchen, so you took care of it, but she basically did this with a ghost. Nobody was there to take care of her job. But we took. Why should we do it? But it's okay. She's our client. We're happy to do it. אתם מראים לך, ואתם מראים את הוואליו של החברה. אתם מראים שיש לנו בון, ויש לנו workers comp, ו-everything. אני רשום עם החברה. אז אני נכנס ואני אומר להם, here, this is my number, this is my name. I am registered with this company. This company doesn't hire get by people that come and fly by and go. This is the company that have
people that are registered, licensed with the same company. I cannot now go to my competitor and do a bid over there on behalf of them. Obviously, I can do bids. I have the specialty to do it, but I'm not going to do it for another company. I'm only going to do it for my company, because my company only hire people that are highly competent. The way that we do our training is that we take Shabbat IT, Amarti Lehem Et Zeh, we take a trainee and we train them for 2 years. They come with us to the senior project managers, two jobs. They show us how we work, how we do the meeting, how we talk about the product, and then they have one more year of hands-on experience when they go and work with the guys, and after that they need to get their license, and all of this is with background check and a criminal check, and they make sure that these guys are competent enough to be in your house. תראו כמה אני מעלה את הערך שמה, איזה עובדים החברה מעלה. Every employee has a fingerprint that he's come before he come to work with us, so you don't have to worry about things be stolen in your house. All of them want to do the work because they love their job. Nobody's going to take a risk by, you know, grabbing something from the house. תראו כמה value אני מתחיל לעלות על החברה. אתם יכולים לדבר על, לא יודע, איזה מקס מחברה אחרת שזה נדבר בסיפורים, אבל סיפור על נגיד מקס מחברה אחרת שבא קונטרקטור והפך לו את כל הגג, ואז הוא אמר לו, אין לך פלייווד על הגג, $7,000 לפלייווד על הגג. We don't do this kind of drills. We don't get you in a door busting price and then starting to raise the prices when we grab you by your kahunas. Okay, so what we do is basically give you all the prices up front. We prefer to come this way and not to come from here and start to, you know, upset everybody. אז אתם מדברים עם זה כמה שאתם מאמינים. דבר נוסף שאפשר לדבר על החברה עצמה, אתם יכולים להראות להם את האתר של החברה, שזה ממש חשוב, האתר של החברה, שהוא נראה מעולה. החברה בכלל באינטרנט נראית מעולה, אתר של החברה. אתם מראים להם את כל האתר של החברה, את העבודות, את הטסטימוניאל, את הכל. אתם מראים להם את כל הפורטל של העבודות בחברה, נכון? ואתם מראים להם את הטסטימוניאל, וידאוים, וידאוים. תראו כמה שעות של תוכן, אפשר רק מפה, נכון? וידאוים על החברה. פלוס טסטימוניאל, נכון, דניאל, תודה. שמה זה וידאו על החברה? יש את זה באתר? באתר יש מיליון וידאוים של טסטימוניאל. ילפ, פייסבוק, קום אדוויזר, גוגל, קום אדוויזר. איפה שלא תלכו, תראו. אנג'יז ליסט, BBB. אני יכול להמשיך on and on and on. The company is very established in the market. זה מעולה. אתם יודעים איזה כיף זה לעבוד בחברה כזאת? מטורף. שהיא בטופ 5 companies in LA. אתם מבינים איזה מטורף זה? למה לעבוד בחברה ש... הלקוח כבר בחר את החברה לפני שנכנסתם לעבוד לבית. ומה הדבר עוד נוסף שאפשר להתחיל להגדיל? על עצמך. נכון? אז קודם כל אתה מראה להם טסטימוניאל על עצמך. טסטימוניאל על לקוחות שלך. לקוחות שעשו איתך את העבודה. בינתיים אין את זה. יהיה לך. יהיה. גם לי לא היה בהתחלה. אבל בהתחלה הייתי מוכר, מכרתי פעם אחת, באחת העבודות הראשונות שלי. פלאשינג לגג. כולה להחליף את הסקירט של הפלאשינג, 3,200. עלה לי 800. ובאתי לבן אדם, אחי, עבודה של שעתיים. באתי לבן אדם אחר כך, אמרתי לו, רוג'ר, can I have your review? ואני מחבק אותו גם, והוא כאילו הכי אדיש, יש לי את הסרטון הזה, אבל אני לא כאילו, how was your work? How was the work, Roger? זה כזה, fine. Did you like everything you had? Yes. כזה וידאו, אני לא אראה אותו לאף אחד, אבל האינטוזיאזם about getting the video זה מגניב. אז אוקיי, אז הוא לא היה וידאו טוב, אבל הבא אחריו, יהיה, אתה מבין? אז זה מדבק, כשאתה בא ככה, אז ירצו לתת לך. ואתה מדבר על, קודם כל על העובדה שאתה סופר עסוק. אוקיי, אז אתה, הנה פה מתחיל למשוך אותם אליך. סופר עשו. אני תמיד אוהב להגיד ש- I don't take more than 5 jobs at the pipeline at a time. The reason is that I don't want to overwhelm myself. I want to manage the job the right way.
And the benefit for you is that you get a project manager that actually cares about the project and actually runs the job. A lot of companies, what they do out there is they bring business to the table and they bring another project and another project. They have 20, 25 projects. Trust me, from my experience of 14 years, it's unhuman to manage more than 5 jobs at the pipeline at the time. So next time you're gonna see them is when they're going to come to pick up the final check. Would you actually want to have this kind of project manager, or would you like to have a project manager that is attentive to your needs? אתם כבר מתחילים כאילו to leverage yourself, to separate yourself from the market. והרבה סיפורים, אתה כל הזמן צריך לספר להם על סיפורים. סיפרתי לכם על הסיפור של סן דיאגו, שנסעתי עם לינדה להביא לטייל מסן דיאגו. נסעתי עם לינדה. עכשיו, אתם לא יורים את זה ככה, אתם מספרים את זה תמיד בהקשר של דברים. עם לינדה לסן דיאגו. מי ייסע עכשיו, יבזבז יום שלם, לנסוע עם סן דיאגו לבחור טייל. מי ייסע? אבל זה מראה לכם על סרוויס. הם יגידו, אוקיי, הבן אדם הזה ישמור עלינו, יש לו סרוויס. פעם אחת עשיתי צבע חוץ, צבעתי את הבית פעמיים, כי הלקוחה התהפכה על הצבע, למרות שזה הצבע שהיא בחרה. לא לקחתי לה כסף על זה. זה סיפור אמיתי דרך אגב. עלה לי עוד $3,000 לעשות עוד קוט, ולא לקחתי ללקוחה כסף על זה. אתה מספר על זה. אני מספר, אני לא אומר מספרים, כי לקוחות לא אוהבים לשמוע מספרים. תראה, אתה אמריקאי, אני לא יודע מה התרבות האמריקאית, אתה יודע. אתה יודע מה appropriate להגיד ומה לא appropriate. הייתי עם ברבלית שאמרתי לאדם, והיא, איך שאמרתי לאדם, היא ברחה. זה לא היה appropriate. לא ידעתי, fuck it, מה לעשות, אני ישראלי, לא ידעתי. מה, אמא שלי הולידה אותי, אמרה לי לדבר על דם, לא ידעתי. אז כל מיני סיפורים כאלה שאתם יכולים לספר, על זה שפעם החלפתם את, החלפתם, לא, פעם אחת שהגעתם לליד וראיתם, החלפתם קונטרקטור שעשה פלאמינג, ותפסתם את זה על חם דרך הסטאדס. מה זה סטאדס? סטאדס זה העמודים שמחזיקים את הבית. אז הוא עשה חור בעמוד שמחזיק את הבית, העביר משם צינורות של פלאמינג. תפסתם את זה על חם. מה אתם משדרים פה בעצם שאתם אומרים את זה? מקצועיות. פה אתם משדרים שירות, ופה אתם משדרים אמינות. ולא גרידיות, וכאילו אמינות ולא יודע, כל זה על הכיפק. מבינים? אני כל הזמן מוכר להם תכונות אופי, ונותן להם ביטחון שאם תהיו איתנו, אתם תהיו בסדר. אתם מבינים? בגדול, אני יכול, כאילו יש לי פה כל כך הרבה דברים לדבר עליהם, אבל לגבי עצמנו, אני חושב שכרגע זה די מספיק לכם, אוקיי? אתם יכולים גם לדבר עכשיו, אם אתם זוכרים מה שמעלה מ-90 ל-100, אפשר קצת להתחיל לדבר על פתרונות, להתחיל לגשש למה הם לא רוצים לקנות. להתחיל לגשש על פייננס, למשל, נכון? אני הרבה פעמים אוהב, עמיד היה איתי בליד כזה, שאמרתי להם, אוקיי, the company will send you someone. נכון? אם הם רוצים רק אותך, החברה תשלח לכם מישהו, תשלח. לכם מישהו. אני הרבה פעמים, זה כאילו כבר שמתחילים, רוצים להתחיל להוריד להם את החיילים לקראת הלופ השני, זה מחיר, אמרו לא, לופ אחד, אמרו לא, ועכשיו אנחנו נגיע ללופ השני, אנחנו מתחילים את הלופ השני, אבל אנחנו רוצים קצת להתחיל עכשיו טיפה להוריד להם את החיילים, נכון? ומה שעושים זה מתחילים ככה לרחרח. אם הבן אדם נגיד סתם, הייתם ב-33,000 והבן אדם אומר לכם, תראה, תום, בתכלס, כאילו לא רציתי להוציא יותר מ-25-26. לא רציתי. יש איזו שיטה שנקראת Down to the Ridiculous. מה זה Down to the Ridiculous? בואו נדבר סתם דוגמה על גג, אוקיי? אם גג הוא עכשיו גג של 50 שנה, אוקיי? אז אתה אומר לו, Sir, let me ask you a question. When I'm talking about 33,880,
זה כלי מאוד טוב דרך אגב. 33,080 and you want to invest 26,000, we're talking about 7,880 difference. On? 7,880 difference. This roof is probably going to hold for you for 50 more years. If I divide this difference to 50 years, it's 157 a year. If I divide this 157 a month for 12 months, you're talking about $13 a month. If I'm dividing this $13 a month to 30 to per day, you're talking about 43 cents a day. For this quality of material and labor and product, I'm sure you can spare or save another $43 a day, isn't it? And you will get a peace of mind, and you get confidence, you get... אתה מראים להם שב-43 סנט ליום, יש לו peace of mind. 43 סנט a day. איך חושבים סנט? ככה? כן. Per day. זה נקרא down to the ridiculous. וזה test close. תראו מה הוא מגיב. ואם הוא כאילו מסכים איתכם... let's do the business. באתם לעשות ביזנס, בנחמדות, בכיף. Let me do it for you. I'll do a great job. כל מה אתם צריכים להגיד, what's in it for him, not what's in it for you. אני הרבה פעמים מדבר עם אורן, לפעמים הוא נותן ללקוח, הוא אומר לו, תומר, אם הוא יעשה את העבודה הזאת, הוא יקבל את הבונוס, אני רוצה לעזור, אני לא אוהב שהוא עושה את זה, כי אני לא אוהב שהלקוח מבין מה יוצא לי מזה, אני רוצה מה לא יוצא מזה, אז אני לא דווקא אוהב להשתמש בזה, למרות שאורן עושה זמן הכי טוב שראיתי בעולם, אבל זה נגיד משהו שאני הייתי מנסה להימנע ממנו, אני הייתי עושה what's in it for him. We're gonna do a great job here. You're gonna get one hell of a roof. ככה. מנסה אותו. וזה הניסיון. וכשזה לא עובד עדיין, ואתה מתחיל קצת לחמם אותו, אז אתה צריך עוד טיפה יותר פוש, נכון? מה שעושים, עוד לופ. עבר עוד 20 דקות. בסדר? אורן. Yes, hi, it's me, Tom. Yes, no, no, listen, everything is great, thank you. No, I don't know yet if I need it, but yeah, hold it. Let me ask you a question, Owen. Honestly, you know, I really like these guys. And, תקשיבו טוב טוב למה שאני אומר. I really like these guys. And, you know, to be honest with you, Owen, you know, I'm supposed to take my fifth project tomorrow with Amanda, and honestly, I prefer to work with this couple. They're a great couple. I see myself working with them. אתה מקשיב לי, תורן? אני עוקב אחר. אתה עוקב אחרי? I see myself working with them. I prefer, you know, to take this job than taking Amanda's job. these guys are great. You know, anything you can do, I mean, you know, Oren, I want to do the work for them, you know, but I don't want to compromise anything on labor, material. I want to do it the right way for them. Well, You know what, Oren? Okay, hold on. Okay, Oren, hold on. Are you guys able to put a sign in front of your lawn when you're doing the work? It brings us a lot of business and people, you know, we anyway pay for advertising. It's going to give us some more work. Are you able to do that? עכשיו, מה אני עושה פה בעצם? אני לא נותן להם הנחה בחינם. זה באוטר. זה הם נותנים לי משהו קטן ואני עכשיו נותן להם משהו קטן, נכון? Are you able to put a sign? פה, אם אני רואה לקוח שאומר לי, sure! הוא מחפש רק את ההנחה. זה לקוח שאני מוכר לו. שהוא אומר לי, sure, of course I can. נשבע לכם, לא הייתה פעם אחת שהוא אמר לי כן ולא מכרתי לו. ואם הוא אומר לי כאילו, if we do the work with you guys, I guess, you know. פה אתם בבעיה קצת, צריך לעבוד טיפה יותר קשה, אבל אתם מנסים לראות את הטמפרטורה של הלקוח. זה מה שור, אתה מרים אנרגיות, אורן! Yes, they can do it, they're on board, we are on board, אתם מדברים, we, אנחנו אותה קבוצה, we are on board on that. Hold on, let me ask them, are we also able to take a before and after picture, and we can, you know, use it for our own advertising? Yeah, Oren, they said yes.
is this the very best? Is this the very best you can do? I'm gonna manage this work. I'm gonna do everything to perfection. I'm telling you, they're gonna give you more work. מה, תראו מה אני אומר עכשיו. They're gonna give you more work. They have, ועכשיו פה אני עושה כמה דברים. אני מגדיל אותם בראש שהם צריכים לעשות עוד עבודה. אני מחייב אותם קצת לחברה שהם יעשו איתנו עוד עבודה. אני מוכר לאורן שהם יעשו איתנו עוד עבודה, אז כאילו שהם רוצים את ה... כאילו, איך אני אסביר את זה? קודם כל אני שותל גם ריפרלים ככה. Look, they talk about they need to do the kitchen, they're probably gonna do the bathroom. ואני מראה להם שאני רוצה לעשות פה עבודה טובה ולא רק פרויקט אחד בשביל לקבל עוד ביזנס. And I need to do here a good job so they can give us this business. I trust me, it's gonna be a great project. Thank you, sir. Yes. I appreciate that. Thank you so much. You won't get this, I promise you, you're gonna be here one heck of a job. Thank you. Great. I appreciate it. I'll call you. Give me like 2 minutes. Thank you. Bye-bye. Okay, guys. We can do it this way. Wow. Okay, so we can do it. I have another $3,800 discount. So that gives us to $5,800 discount in total. That's a lot. That's a lot. So it's gonna give us to 30,000 even. הייתי אפילו עושה את זה ככה. 980, 29,990. 29,990, ואתם מראים לו שאתם נזים על זה. 29,990, and you know, it's the best they can do, and we're gonna do a great job. So what do you say? וכמובן, אם הם אומרים כן, יאללה, חתמנו. אם הם עדיין אומרים לא, אז ממשיכים לעבוד, חוזרים, זוכרים את זה, חוזרים ללופ הראשון. יהיה לכם ככה בערך 5 פעמים לעשות לפעמים, אין ברירה, צריך, אבל עכשיו אתם מתחילים קצת יותר להיכנס לקלוזינג טכניקס, ואתם יכולים קצת יותר אפילו להתחיל כאילו לתקוף למה אתם לא רוצים לסגור. כי כבר עברנו 3 לואים, נכון? אנחנו כבר בלוא הזה, אנחנו עם 600 דולר בכיס, אבל אנחנו רוצים להיות עם 4,000 דולר בכיס. אז הגענו ללופ השלישי, פה כבר אפשר להתחיל לתקוף יותר את הריבטלים. אז אנחנו קצת נדבר על טכניקות סגירה. כמה טכניקות, איזה 7-8 טכניקות. אני רוצה לעבור איתכם עליהם. הטכניקה הראשונה שכבר הראיתי לכם פה זה זאת. איך זה נקרא? Down to the ridiculous, אני קורא לה. לא אני קורא לה, קוראים Down to the ridiculous. אז תרשמו לכם את זאת כטכניקה ראשונה. אוקיי. כבר ב-29. עכשיו, לפעמים לא כל הזמן גם צריך לעשות הנחה על כסף. לפעמים גם זה עניין של פייננס, ואם זה גם עניין של טיימינג, ואם זה עניין של פרודקט. אני פעם אחת מכרתי צבע חוץ, ומה שנתן להם את הטריגר של הצבע חוץ של לעשות איתי את העבודה, זה שהוספתי להם קיור, שעלה לי $200, שהיה שבור בבטרום שלהם, פשוט נתתי להם קיור מתנה. פעמיים זה עבד לי. אני בחינם. הרי מה בסופו של דבר לקוח צריך? הוא צריך, אתה מוכר מוצר מסוים, חבילה מסוימת, נכון? ואתה מבקש עליה עמוד של כסף מסוימת. מה הלקוח צריך בשביל לעשות עסקה? מה הוא צריך? כמה שיותר מוצר בשביל אותו כסף. נכון, אבל יש... כשהרמה של הכסף, נגיד זה $100, ערך של $100 הזה יותר גבוה מהערך של מה שאתם תקנו. אתה תקנה $100 ממיה? לא. לא, אתה תקנה $100 אייפון? כן. ברור, נכון? כשהערך של המוצר יותר נמוך מהערך של הכסף שהבאדם צריך להוציא מהכיס, הוא לא יקנה. כשאתה מראה לו שהמוצר, והוא מרגיש שהמוצר, הערך שלו יותר מהמאה דולר שהוא צריך להוציא מהכיס, הוא יקפוץ עליך.
אז אתם צריכים להראות לו ולהרים לו את ה-value של המוצר שלכם. אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב להבין את הפסיכולוגיה הזאת. כי ברגע שהבן אדם באנגלית אומר good deal, אני לא אוהב להגיד את המילה deal, אבל ברגע שהבן אדם חושב שהוא עושה good deal, שלכם, קנה, קנה. הרי למה אנשים כל מה רוצים לחשוב על זה? כי הם לא רואים את הוואליו של הכסף שאתם מבקשים לבין מה ש... לבין מה שהוא רוצה, לבין מה שאתם מציעים לו. אוקיי, אז קודם כל זוכרים שלנו את ה-break the pact, את ה-pact acknowledgement. ה-pact acknowledgement זה היה שאמרנו להם, אם אתם רואים משהו טוב היום, תקנו, נכון? אז אתה גם שואל ככה, עכשיו, בדרך כלל אני עושה את זה כשאני רואה שאישה אחת, כאילו שאחד מהזוג הוא רוצה והשני לא רוצה. אז מה שאני עושה זה שאני הולך לאישה שרוצה או לאיש שרוצה ואני שואל אותם, מרי, do you see yourself using this product or doing this job? ולפעמים כל מה שצריך זה שהיא תגיד כן והבעל זורם. מה? נכון? זה גם embedded command ב-NLP. זה מה? embedded command. נכון. see yourself. נכון מאוד. עכשיו בסופו של דבר תראו חבר'ה, אתם צריכים להיכנס להם ללב. רגע, אתה יכול לחזור על איך אתה אומר את זה על הכל? כן, אתה אומר לו פה? זה? כן. לא, מרי, do you see yourself doing this project with me? או משהו כזה? כן. עם חיוך, בנחמדות. לא בהתחלה, אבל אחרי... לא, לא, אחרי אתה כבר בלופ שני, שלישי. השני, עוד פעם, אנחנו הולכים ל-down to the ridiculous, כי אני מאוד אוהב את הסגירה הזאת. אתם מראים להם ש פה זה בעצם 40 סנט ביום, זה לא הגיוני לא לעשות את זה. אנחנו מבזבזים על סטארבק, אתם מדברים על המילה סטארבק, כמה אתה קונה קפה ביום? שתי קפה ביום זה 9 דולר אחרי הטראבק, 40 סנט, תקנה ונטי, איך קוראים לזה? גרנדה, לא יודע איך, אז תראה את אחד. אוקיי, אז זה הפקט ברייק. עוד פקט ברייק שאני יכול לעשות זה אתה אומר להם don't stop yourself because of your pact for saying yes for something great. אני פעם אחת מכרתי ככה קאונטר טופ, הגדלתי את העבודה ל-70,000 דולר. don't let your pact holding you from saying yes to a great thing or to something you really want. מה? מה? רק ה-don't זה הפוך, אז don't זה the leader in the subconscious, so essentially it's okay. זה הסגירה, לא יודעת. זה הסגירה בגדול. Wait the facts. אני חולה על הסגירה הזאת. Wait the facts. Wait the facts. אוקיי, זה כמו שעכשיו אני אדבר עם ישראלים, אני אגיד להם, אני יודע, בגין. רוב המדינה חולה על בגין, נכון? כולם, רובם. אזרחים. כמו שאתם אומרים להם, בגין נחשב למנהיג מאוד דגול בישראל, כשהוא היה מקבל החלטה מסוימת, כל העם כמעט היה איתו. יש דבר כזה שנקרא בנג'מין פרנקלין קלוז. בנג'מין פרנקלין קלוז. אתם אומרים להם, we can do it this way, we can do it like our great leader Benjamin Franklin used to weigh the facts. What he used to do, used to take a scale
and wait the facts and see. This is how you used to make a decision. You used to put the things for and the things against, and this is how you used to make the decision. Now, let me ask you a question. Do you like the product? Can? So this is something good. Company? Me? Okay. Service? Quality? Guarantee? Warranty is nagid? Tirshamu ez shesh sheva shmone. Okay? Yeah, these are the reasons why to go ahead and do the work. Now it's your turn to fill up this part. ואתם לא ממלאים את זה לעצמכם, כן? אתם נותנים להם לעשות את זה. איך הם יבואו אולי עם אחד או שתיים? בטח זה יהיה מני. אבל כשזה מני, קורה פה שתי דברים. קודם כל, יכול להיות שהם בכלל יגידו, תסתכלו אחד השני, he's right. Let's do it. אם זה מני, קודם כל דבר ראשון אתם יודעים שבודדתם את הבעיה. אתם יודעים שהבעיה היא התקציב. ודבר שני, אתם יכולים לתקוף את המני בעזרת סגירות אחרות, כמו Down to the Ridiculous, for example. או להרים את ה-value של כמה נשאר להם במאני, הבדל ביניכם לביניהם, מבחינת ה-value על העבודה. או לתת להם איזה משהו בחינם. או, שאנחנו עוד נגיע לזה, עוד לופ, או פייננס. מעולה. אבל אתם מבינים איזה סגירה גאונית זאת? סגירה גאונית. אתמול דיברתי על the best things in life. Best things in life. Guys, you said yes to the best thing in your life.